משולש הפעילות של ההתחדשות העירונית שבהם נמצא היזם, הרשות המקומית והדיירים. הדיירים הם, אפשר להגדיר אותם גם כחוליה חזקה וגם כחוליה חלשה. הם החוליה החזקה כי בלעדיהם ובלי הרתימה שלהם ובלי השותפות שלהם והאמון שלהם בתהליך לא ניתן לקיים פרויקט. והם החוליה חלשה לצערי כי הם נתונים הרבה פעמים למניפולציות ולהבטחות שלא תמיד ניתן לממש אותם. לכן היכולת שלנו כיזמים ליצור אמון בקרב הדיירים שאנחנו אכן מסוגלים לקחת להם את הדירה היום שלהם ולתת להם דירה חדשה בהתאם לתוכנית, בהתאם לסיכום, בהתאם להבטחות כעבור 5, 6, 7, 8 שנים היא קריטית לתהליך של ההתחדשות העירונית והיא קריטית לגדילה של ההתחדשות העירונית, ולדעתי אנחנו צריכים להשקיע הרבה מאוד משאבים בדיירים. עם הרשויות אנחנו יודעים להתמודד כיזמים. יש לנו אדריכלים, יש לנו עורכי דין, יש הגשת תב"ע, יש התנגדויות, יש הקלות. אנחנו יודעים לעשות את זה היטב. היזם כמובן מוביל את התהליך, והדיירים נשארים סוג של חוליה שהיא בחוסר ודאות, שבה אנחנו צריכים להשקיע את מירב הזמן שלנו, את מירב המאמצים, על מנת לרתום אותם ולהביא אותם איתנו לתהליך, ואני מאמין שעל ידי זה נוכל להגדיל את הפרויקטים של הפינוי-בינוי.